שלום, מדבר יהודה כהן, בעל חברת האומנים גינון ברזל ועץ. העסק שלנו קיים 22 שנה. אנחנו מתעסקים בגינון בכל נושא הברזל. יש לנו מסגריה גדולה, בכל נושא העץ, דקים, פרגולות, הכל עם צוות מקצועי, בפיקוח של מהנדס, לעבודות קונסטרוקציה, שהשילוב ביניהם הוא יצירת מופת. הצוות שלנו הוא צוות מקצועי עם הסמכות לכל ענף, אנשים בעלי ניסיון, אנשים טובים שנותנים את כל מרצם לעבודה. אנחנו משלבים את שלושת הענפים כך שהמוצר אחד נושק לשני ויהיה כמוצר אחד מושלם. תגיד, מה אתה אוהב בעבודה? הכל. את היצירה. שמי, את מכלום. עושה דבר כזה, אנשים מרוצים, אנשים... זה מספק אותך. זה נותן לך סיפוק. חברת האומנים מזמינה אתכם להתרשם מדף הפייסבוק שלנו ומהאתר האומנים גינון ברזל ועץ ולהתקשר אלינו. תודה רבה. אמינות, יושר ומקצועיות.